ממשלת ישראל בגדה בנו. עד היום עוד לא שרתי את התקווה. היום אני מתגעגעת לדיון. אנחנו בתהליך של גאולה. אני מרגיש שאני נלחמתי על הבית שלי. אנחנו הגענו בסוף קיץ תשנ"ו, בעצם קבלת הפנים שלנו הייתה, אחד היה חגיגות ה-50 שנה לעליית 11 הנקודות, שכפר דרום אחד מהם, מוצאי יום כיפור תשנ"ז, היה חגיגה גדולה בקיבוץ בערי, והיה אירועי פתיחת מנהרת הכותל. היה הרבה, הגזרה הייתה מאוד חמה, זוכר איך שכבנו מאחורי הסוללה, אנחנו ליד החיילים, כיתות כוננות, סגן מפקד אוגדה עומד, מנסה להרגיע, מסתובב וחוטף כדור בגב, זה חקוק אצלי. זה היה קבלת פנים שלנו כפר דרום. כפר דרום, אצלנו יש שיר, כפר דרום, כפר אמונה, וזה מה שמחזיק את האנשים, גם עכשיו, וכשאתה מאמין בדרך שלך ודבק בה, אתה מסוגל לעמוד בקשיים שאתה לא, בהתחלה לא היית מאמין שאתה יכול לעמוד בהם, ואתה יכול. ובאמת היו המון אירועים, פצמרים וטילים כאלה ואחרים, ירי נקל, מטענים וכו' וכו'. וראינו את ה... אתה רואה ניסים בעיניים, מתפוצצת לידי פצמר ואני מרגיש את הרסיסים עוברים אותי. אני מרגיש אותם, לא מעליי, עוברים אותי ובי לא פוגע כלום. באירוע בתשס"א, מה שמכונה אוטובוס הילדים, ילדי משפחת כהן ועוד ילדים, נהרגה מירי אמיתי, גבי ביטון נהרג ואשתי נפצעה ברגל. ברוך השם, אנחנו שנינו על הרגליים. זה יצאנו מזה מחוזקים. ביום הגירוש הסתובבתי כעוד זיהוי, היה לי את המכשיר קשר. אני יצאתי צרוד מאותו יום כי אני צעקתי על החיילים וקיללתי אותם כמו שלא קיללתי בחיים. בוא נגיד שעודדתי את הלוחמים על הגג וצעקתי כנגד נגד החיילים של צבא הכיבוש, ככה אז קראתי לו. הייתה אפשרות כזאת שבאמת לא יהיה גירוש. אם הקדוש ברוך הוא היה גוזר ככה, הוא לא גזר, הוא החליט שכנראה צריך להיות אחרת. מהסיבות שאנחנו לא יודעים. אנחנו לא האמנו שזה יקרה. זה דבר ראשון. דבר שני, כשכבר היינו אחרי הגירוש, אני בתור אחד שעבד צמוד מאוד עם החיילים, עם המפקדים, אני הרגשתי בגידה. בגידה גדולה מאוד, כי כשאתה אוהב מישהו ושאתה עובד איתו קרוב, ושהוא, מה שנקרא, תוקע לך סכין בגב, או הייתי אומר בראש, אתה מרגיש בגידה עוד יותר גדולה. היינו עושים אותו דבר. אני חושב שהיום, אני מכיר הרבה מאוד אנשים שיש להם בעיה, כואב להם, הילדים מאשימים אותם. איך נתתם לנו ללכת ככה? לעזוב את הבית, כאילו כלום. אדם שעוזב את הבית כי אמרו לו, והוא לא נלחם על הבית שלו, יש לו בעיה. הבעיה ששיגו לאנשים את השכל. היו רבנים שחששו כל כך ממה שיכול לקרות, עד שכל הזמן דאגו להרגיע את האנשים ולהרגיע את האנשים ולהרגיע את האנשים. אבל גם הצבא הבין את הסטנדרט הזה, את ההבנה הפשוטה הזאת. כפר דרום אמר להם, תשמעו, אנחנו לא מוכנים לעזוב את הבית ככה. אדם שלו נלחם על הבית שלו, את המינימום, באמצעים לגיטימיים, לא יורה באף אחד, לא. להיאבק על הבית שלך, זה דבר פשוט. אחרי הגירוש, יום למחרת שיצאתי עם הג'י ביטחון, אז עליתי בקשר מול הפלוגה, אמרתי להם, קדמון כאן דרום 5. אמרו לי,
דרום חמש כאן קדמון, קבל כפר דרום נפלה, עוד סוף. זה היה קשה, אבל הכל היה קשה. הכל היה קשה. אנחנו במגדלים באשקלון. הלכנו, זרמנו ממה שהמדינה אמרה לנו. היינו במלון, אמרו לנו, תוך 10 ימים, 3 שבועות, תגיעו למגדלים. זה הכי זמין, הכי טוב. זה כבר מבתים בנויים. 5 חודשים לקח להם. ועד עכשיו אנחנו פה. כל פעם שהוא... היינו צריכים להגיע לאזור קרמית, בין מטר לסנסנה. שם הייתה בעיה לראש המועצה, הוא אמר שיש בעיה דמוגרפית. אמר שיש בעיה דמוגרפית, יש לו יותר מדי דוסים שם. כבר שמריה הגיעה, ואחר עכשיו גם אנחנו. אז העבירו את זה למורש מועצה השני, שם היה בעיה אחרת. זה נפל, עכשיו אנחנו בעזרת השם נגיע לשוקדה. שם גם ראש המועצה עושה לנו בעיות, במקום לקבל אותן בזרועות פתוחות, יש לנו בעיות שם במועצה בשדות נגב. ראש מועצה משום מה... משום מה קשה לנו, קשה לו איתנו. אנחנו באים, רוצים להצטרף ליישוב, לפתח אותו, עזרת השם, 12 קילומטר אווירית מכפר דרום, בדרך הביתה. תראה, באותו יום, בגירוש, אני שרפתי 3 דגלים. אני הרגשתי בגידה. אפילו עשיתי על זה רעיון באותו, אני לא יודע, לא שודר בשום מקום, לא ראיתי את זה. שנה אחר כך אני הייתי במלחמת לבנון. שאלתי את הרב דוב ליאור אם ללכת למלחמה, אז הוא אמר, תלך, כי אם אתה לא תלך, אף אחד לא יעשה את העבודה, והוא צדק. הוא צדק, זאת אומרת, החיילים היו, חיילים רצו לעשות את העבודה. אנחנו בחטיבה, אני עד היום משרת בצנחנים. גדוד שלם בשבוע בלבנון, לא הוצאנו כדור אחד. הלכנו כל הלילה, כל החטיבה, הלכנו, פעתי יד, תחזרו. עוד לילה, פעתי יד. משימת החטיבה לא הושגה בכלל. לא שלא הושלמה, לא התחילה בכלל. אז אין ברירה, זה העם שלנו, זה המדינה שלנו. הוא חולה. אבל אנחנו צריכים להפעל. אנחנו לא צריכים לטשטש את האמת שלנו. פעם היינו, התביישנו להגיד את האמת בכל רם. צריך להגיד את האמת בכל רם. אנחנו מוכן, אני רוצה לעשות ולתרום ולה... כל מה שצריך, אבל יש דברים שאנחנו לא עושים. תמיד יש את האמונה, יש את הקשיים, ואנחנו מתמודדים. אנחנו מתמודדים, בעזרת השם, אני מקווה, מדברים להגיע בחנוכה לשוקדה. אנחנו מקווים שנגיע לשם, קרווילות, ואחרי זה לבנות בתים, ובעזרת השם לחזור לכפר דרום. הנה, אנחנו עכשיו... אנחנו צריכים להתארגן, קודם כל, נפשית, רוחנית, להרגיל את האנשים, שאנחנו חוזרים לגוש קטיף, ובעזרת השם גם זה יקרה בפועל, בקרוב, בימינו אמן. צריכים לאחד את הכוחות, בכל המחנה הדתי הלאומי, למרות הדעות השונות, המחולקות, רב המשותף על השונה, וצריך למצוא את הדרך לתת לכולם להיכנס להיות ביחד ולאפשר בעיתים מזומנות לכל אחד לפעול לפי ראות עיניו בתנאים מסוימים. לא לעשות, לא לזרוק מישהו מהמחנה. צריכים להיות ביחד. ממשלת ישראל בגדה בנו. עד היום עוד לא שרתי את התקווה. אנחנו בתהליך. של גאולה? אני מרגיש שאני נלחמתי על הבית שלי. מי האחים שלכם? האחים שלכם! תשימו את זה הבית!